בצהריים הוא סוף סוף הגיע. שלג צבא בלבן את צפון הגולן. מאיפה באתם? מגרמיאל. מה, באת לראות שלג? כן, רק לראות שלג. משוגעים? זה כיף, כיף לראות את השלג. זה משהו מבחינתי טהור, נקי כזה. כי זה כיף, כאילו לראות את זה ככה נופל, זה ממש כיף לנו. אמנם לא מדובר בחמות שנערמת, אבל מעט מעלינו בחרמון, השלג לא הפסיק לרדת. ביממה החולפת הצטברו שם 40 סנטימטרים של שלג. בימים אחרים אפשר היה לפנטז על סקי ובילוי חורפי, אלא שבגלל הקורונה האתר יישאר סגור. מה אתה אומר על השלג? אבל זו הבשורה הגדולה של הימים האחרונים. בצפון הגולן נמדדו בשבוע החולף יותר מ-200 מילימטרים של גשם, מה שמוביל לזרימות מרשימות. זה זרימה ממש נחמדה וממש כיף לבוא לפה אחרי יחסית הרבה זמן שאנחנו בבית ולא יוצאים יותר מדי. תראה את האנשים, זה אומרים סגר, תראה איזה סגר, אבל האנשים בגלל זה באים רק לראות הנחל הזה, כמה שהוא חזק. גם נחלי הדרום חזרו לחיים. ובירושלים נאלצו כוחות ההצלה לחלץ אב ובנו שנתקעו בשיטפון בעמק הארזים. יפה? כן, בטח זה יפה. איפה באתם? מסכנין. מסכנין. נגיד סגר וזה, לא פחדתם לצאת? יש חודשיים ואנחנו מהבית. מה לעשות עכשיו? זאת תמונת המצב בנחלי הצפון. זרימות חזקות מאוד מאז תחילת השבוע. הבוקר נמדדו בירדן 70 מטר קוב שנייה. וכל הטוב הזה הולך הישר אל הכנרת, שעל פי כל הערכות תעלה כבר בשעות הקרובות בשלושה סנטימטרים לפחות. הכנרת עלתה מאתמול ועד הבוקר בשישה סנטימטרים, מה שאומר שהיא רחוקה נכון להבוקר מטר אחד בלבד מהקו האדום. ומה באשר לפתיחת סכר דגניה? על פי הערכות, אם זה יקרה, אז רק בחודש מרץ. כל תחזית כזאת נכונה כמובן ליום שבו היא ניתנה, והכל עוד עשוי להשתנות.